כל הטוב היה שלי. ריקוד זוגות, מתחילים בסיבוב לכיוון ההתקדמות, זה הולך ככה. אחת, שתיים, וענף. אחת, שתיים, שלוש, והצידה. אחת. אחת, שתיים, לפנות. אחת ושתיים. זה הקטע הראשון, נעשה זה שוב. סיבוב קדימה, הבד בימין. החל באחת, שתיים, וענף. אחת, שתיים, שלוש. הצידה. אחת, שתיים, הצידה. אחת, שתיים. הקטע השני, מתקדמים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, משקל, סיבוב, שתיים, שלוש, צעדות, צימוד. עוד פעם, החלק השני, היה לנו התקדמות בהליכה, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, משקל, סיבוב, שתיים, שלוש, יחד, שתיים, שלוש, הריקוד מההתחלה, אחת, שתיים, ענף, אחת, שתיים, שלוש, והצידה, אחת, שתיים, הצידה, אחת, שתיים, קדימה, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, עצור, סיבוב, שתיים, שלוש, אחת, ושתיים, ושוב הריקוד מההתחלה. פעם שנייה, החלק הזה חוזר פעמיים. חלק שני, שוב הפנים לכיוון. החלק השני מתחיל שוב לכיוון ההתקדמות בפתיחה הצידה. אחת, ושתיים, סיבוב, שתיים, שלוש, בחזרה, אחת, שתיים, סיבוב, מחליפים מקום בשלוש. אחת, שתיים, נגד כיוון ההתקדמות, אחת, שתיים, שלוש. בואו ניקח את זה שוב, את הקטע הזה. היה לנו פתיחה, מתקדמים בסיבוב, חוזרים בסיבוב, מחליפים מקום, ונגד כיוון ההתקדמות. אז זה הולך ככה, אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש, לקטוח, שתיים, להחליף מקום עכשיו, אחת, שתיים, שלוש, חזרה, שתיים, ההמשך, אחת, שתיים, משקל, משקל, ולס, ווולס, וחלק שני, שוב, פעם שנייה, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, אחת, שתיים, מקום, אחת, שתיים, שלוש, לאחור וביחד, אחת, שתיים, משקל, משקל, ולס, ווולס, בהתחלה, אחת, שתיים, שלוש, וזה כל הריקוד. מן הים וחמה אדומה נעלמה לה אי שם והספינה האחרונה אשר באופק נאספה אל ים הלילות אז עלתה יפה מן הים והייתי אמת ושריר וקיים ואז נגעתי בדברים אשר חלמתי ונגעתי גם בקולות כל הטוב שמסביב היה שלי כל האור אשר ניגר אל תוך לילי ואלם הזהב אשר אליי קרה ומנגד לא היה נקסם ולא שם כל הטוב שמסביב היה שלי כל האור אשר ניגר אל תוך לילי ואלם הזהב אשר אליי קרה ומנגד לא היה נקסם ולא שם אז עלתה יפה מן הים חבצלת החוף שוב פרחה מן הסתם ובו גנביליה מגילה על הגג הבית היא אמרה עד כאן ועכשיו אז עלתה יפעה מן הים וחצי תאווה בליבי שאדם והבשורה של החשב הוא שב אלייך לא הייתה לי נחל אחתם כל הטוב שמסביב היה שלי כל האור אשר ניגר אל תוך לי ואלם הזהב אשר אליי קרה ומנגד לא היה נקסם ולא שם כל הטוב שמסביב היה שלי כל האור אשר ניגר אל תוך לי ואלם הזהב אשר אליי קרה ומנגד לא היה נקסם ולא שם אז עלתה נפעה מן הים וירח הפציע כעין של דם ועל הסל החשיכה אני מוטלת ואהוב ליבי לצידי אז עלתה יפעה מן הים דייגים נעלמו נעלמה גם רשתם ועד האור אשר יאור אחיה עוד נצח עם אהוב ליבי יחידי כל הטוב שמסביב היה שלי כל האור שניגר אל
לתוך לילי ואלם הזהב אשר אליי קרב מנגד לא היה נקסם ולא שר כל הטוב שמסביב היה שלי כל האור אשר ניגר אל תוך לילי ואלם הזהב אשר אליי קרב מנגד לא היה נקסם ולא